Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני פותח את הישיבה ה-19 של המשפט. מר בר-אור, אדוני הגיש לנו הבוקר בערך 50 מוצגים. הצגת המוצגים האלה בדרך כלל הייתה נמשכת כשעה, כנהוג בסדרי הדיון הפלילי שלנו. אנחנו בילינו על הצגת המוצגים האלה את כל ישיבת הבוקר, וזה מפני שאדוני הקריא קטעים מן המסמכים, לפעמים קטעים ארוכים ולפעמים גם בשפת המקור, ככה שזה הצריך תרגום. אנחנו מודאגים שאם נמשיך בדרך זו, ואני יודע שכוונותיו של אדוני רצויות, אבל אנחנו חוששים שאם זה יימשך ככה יעלה המשפט הזה על גדותיו, ומחובת בית המשפט למנוע את זה, וגם אתם בוודאי תעזרו לבית המשפט למנוע את זה. ולכן להבא לא יהיו הקראות מתוך המסמכים וגם לא הקראת קטעים מתוכם, אלא במקרים מיוחדים כאשר הצד הרוצה להגיש את המסמך ינמק בקצרה מדוע יש לקרוא מתוכו. וכן המסמך יוגש, המגיש אותו יתאר אותו בקיצור, ואם הוא רוצה להפנות את בית המשפט במיוחד לאיזה קטע מתוך המסמך, הוא יציין אותו קטע בדיבור המתחיל, ואתם יכולים להיות סמוכים ובטוחים שהשופטים יקראו את המסמכים, במיוחד את הקטעים הללו. אם תוך מתן עדות מתברר שהעדות אינה מובנת אלא על ידי התייחסות למסמך, אתם יכולים להזכיר את המסמך באותו מעמד, ואז אנחנו נעיין במסמך במידה שזה דרוש כדי להבין את העדות. אנחנו מבינים שהציבור הרחב מעוניין לדעת את תוכנם של מסמכים אלה, או בכל אופן חלק ממסמכים אלה. כמובן אין שום דבר
ימנע מכם להביא את תוכן המסמכים האלה לידיעת הציבור באופן כפי שאתם תמצאו לנכון אחרי הגשת כל מסמך לבית המשפט. עכשיו, ביחס לעדויות, כבר אמרתי משהו אתמול, ואני רוצה להוסיף שאנחנו סבורים שבאותם עניינים שאינם נוגעים לאחריותו האישית של הנאשם, אלא שהם באים לתאר רקע כללי של המאורעות, יהיה בדרך כלל מספיק שאתם תביאו עדות אחת כדי לתאר את הרקע הזה, ושלא תהיה כפילות וחזרות על אותם מאורעות ביותר מעדות אחת. דבר שכבר קרה בעדויות המעטות שאנחנו שמענו. אני מבקש את עזרתכם כדי לשם ייעול הדיון במשפט הזה. תודה, אדוני. טוב. אני מבקש... אולי באה הערתי קצת במאוחר, זה נכון. אני מצטער, אדוני. אני עוד פעם רוצה לומר, כל הפרטים האלה יש להם החשיבות האנושית ואולי גם ההיסטורית שלהם, אבל צריך לזכור נכון, אדוני. שאנחנו צריכים ללכת קדימה, כן? מתי נעלם פוקס? נדמה לי שבחודש יולי, אני חושב, הוא נעלם בזמן שהוקמה הצנטרלסטelle für jüdische Auswanderung in פראג. נכון, אתה זוכר שביום אחד אחרי שפוקס נעלם חזר אדלשטיין מן הגסטאפו? כן. מה הוא סיפר? גסטאפו, אדלשטיין סיפר שעכשיו יהיה צנטרלסטelle für jüdische Auswanderung in פראג, שבא לפראג אייכמן ועוד עם הסטאפ שלו, אני זוכר את השמות, גינטר, הנס גינטר אני חושב, בורגר, כן. דרסלר, ברונר, לדרר, כן. נדמה לי, מספיק, כן. מה שאני זוכר. זוכר אתה את הקמת הצנטרלסטלה? אני זוכר היטב. איפה הוקמה? הוקמה בסטרשוויצה. מה זה? סטרשוויצה זה פרבר של פראג. כן. שם בווילה יהודית שהייתה רכוש של היהודי, הוקם המוסד הזה, כן. שהוא היה המוסד המרכזי בשביל כל ההגרה. כיצד הורכב המוסד הזה? אתה ראית אותו? כן, הייתי גם... תתאר אותו בבקשה לבית המשפט. בבקשה? תתאר את המוסד הזה בצ'שוויץ בבית המשפט. בצ'שוויצה. היה אולם גדול, כמו אולם בבנק, והיו שם תאים. בכל תא ישב איזה רפרנט. אז היה בשביל המיסים, ראשית כל בשביל הדוקומנטים, כל בן אדם שרצה להגר, היה צורך שהוא יביא בקשה עם מסמכים. לאן צריך היה להביא את הבקשה? מה היה הצורך? בגלל שרצו לעזור בהגירה. בהגירת יהודים מצ'כוסלובקיה החוצה. כן. ואז, מה קרה איתך? אז אברהם פיקסלר לקחו אותו לעבודה בסטרשוויץ. מתי זה היה? זה היה בערך ביולי 39. ביולי 39. מה זה היה בצ'שוויץ? סטרשוויץ זה הייתה צנטרלסטelle für jüdische Auswanderung. שנוהל על ידי מי? שנוהלו על ידי אייכמן. על ידי אייכמן. כן. מי עוד היה שם? שם עבד גונטר, כן. זה היה העזרה, היד שלו, היד הימנית. הימנית שלו, ובורגר, כן. ורם, וציין, ועוד כמה כאלו. כן. האם אייכמן היה שם? הוא בא מזמן לזמן. את זוכרת את החודשים שבהם הופיע?
זה אני לא זוכרת, אבל אני יודעת שהוא היה הרבה פעמים שם. בחודשים אלה אחרי יולי 39? אחרי יולי 39. כן. בורגה היה שם כל הזמן, סליחה, גונטה היה שם כל הזמן? גונטה היה כל הזמן. ואיפה את עבדת? אני עבדתי בקהילה, בחדר של קהילה. בחדר הקהילה בצנטרלשטלה. בצנטרלשטלה. זה היה למעלה או למטה? זה היה במרתף. במרתף. ואחר כך, אחרי איזה שנה, זה הלך לקומה א'. בקומה א'. משרדו של גונטה היה איפה? זה היה בקומה ב'. בקומה ב' למעלה. כן. כן. מה היו התפקידים שלך בצנטרלשטלה? באו אנשים עם Auswanderungsmappen. מה זה היה Auswanderungsmappe? בזה היו כל מיני מסמכים בשביל מס הכנסה, בשביל הדברים שכל אחד רוצה, או לוקח איתו אם הוא נוסע לחוץ לארץ. כן. איפה הכינו את המפה הזאת? איפה הם הכינו את זאת? הכינו את המפות. אם זה היה חוץ מפלסטינה אז, זה הכינו בקהילה, ואם זה היה לפלסטינה, הכינו את זה בפלסטינה. כן. כן. אליכם הם הגיעו עם התיקים האלה מסודרים כבר, מוכנים. מוכנים, ועבודתנו היה עוד פעם לעבור על זה, לבדוק אותם, כדי שלאנשים לא יהיו קשיים. כן, מה היו הקשיים האפשריים? קודם כל, בכניסה לבית היו לאנשים קשיים, שאם היה שם איזה אס ולא היה לו מצב רוח טוב, אז הוא הרביץ לאנשים, צעק אליהם והלאה. כן. מה עוד קשיים? אחר כך האנשים נכנסו לחדר של היהודים, ושם בדקנו אותם והשכינו אותם. ומה? Wir haben sie beruhigt, die Leute. השקענו אותם, ואחר כך הם נכנסו לחדרים הלאה. כן, מי ישב בחדרים הבאים? שם ישבו את פקידים צ'כיים. צ'כיים, ממשטרה, ממס הכנסה, מהאוצר, ורק בחדר האחרון ישבה אס-אס. ישבה אס-אס. את זוכרת את שמות האנשים או את שם האיש שישב שם בחודשים האלה? שם ישב בחדר האחרון לידרר והאם. לידרר והאם? כן. כן. אלה הם היו נציגי הגסטאפו שם? זה היו נציגי של הגסטאפו. כאשר אתה עברת על פני כל הפקידים הצ'כיים האלה והגעת לחדרי הגסטאפו, מה קרה? אז האנשים הלכו הביתה, ואו קראו אותם עוד פעם, אם משהו לא היה בסדר. כן. או אחרי כמה זמן קיבלו את הדושלשן. דושלשן. אבל קודם היו צריכים לחתום שהם נותנים כל הרכוש שלהם ושלא יישאר להם שום דבר. כן, זה היה תעודת ויתור או מה זה היה? כן, היה איזה מס, Auswanderungssteuer, משהו כזה. Auswanderungssteuer. כן. ככה שאם מישהו נסע, הוא נסע כבר בלי הכל, חוץ מכמה קילוגרמים שיכול לקחת. חוץ מזה היה צריך להשאיר את הכל? הכל שמה. כן. מה קרה עם הדירות? הדירות גם כן, כמה שאני זוכרת, אז גם כן היו צריכים למסור. היו צריכים למסר, אני מבין. האם את זוכרת את שמו של איישמן בקשר מיוחד לעבודתך באוסוונדרungszentrale? אני זוכרת שפעם, אז שכבר לא היו אנשים להגירה. מתי זה היה בערך? זה יכול להיות ב-40. וכל היום היה צריך איזו קווטה של אנשים לבוא. האם את זוכרת את גובה הקווטה הרגילה שהיו צריכים להופיע? זה אני לא יודעת, אבל אני יודעת כשהיה השם שאיישמן בא, ידוע, אז היה פחד בכל הבית, ולא היו כבר שום אנשים שהיו להם עוד איזה ויזות לאיזה ארץ. אז גונטר ביקש באופן דחוף את אנשים מקולטוסגמיינדה שצריכים ליום הזה שאיישמן בא, לתת איזה מספר גדול של אנשים, אפילו עם מפות ריקות, עם תיקים ריקות, כדי לראות איזה פעולה יש שם. ואז עמדו כמה מאות אנשים לפני הצנטרלשטלה, ואיישמן בא והיה מאוד מרוצה לראות שם אנשים, אפילו שהיו לו ניירות ריקות בתוך התיקים. זה הוא לא בדק. זאת אומרת, סטטיסטים סתם. כן. אני מבין. את המשכת לעבוד בקהילה עד? אני עבדתי עד לדפורטציה שלי ב-43. ב-43. מה פירוש דפורטציה? לאן? אני באתי לטרזיינשטאט, משם לאושוויץ. מתי באת לאושוויץ? באוקטובר 44. ומשם? ומשם ללנצינג על יד מאוטהאוזן, איפה שהשתחררתי. שם שוחרר? כן. תודה גברתי. עוד לא רצימת.
Ich habe keine Frage an die zwei. אין לי שאלות לעדה. תודה, עכשיו את סיימת את עדותך. תודה רבה. אקרא. Weiters wurde uns erlaubt, 300 Mark in barem Geld mitzunehmen. Am 17. Oktober in der Früh versammelten sich über 1000 Juden in der Reitschule. In der Reitschule befanden sich bereits Standarten der SD. Und es begann die Untersuchung von arischen Ärzten. Wurde nach dem Alphabet vorgegangen und Einwände wegen Krankheiten oder Gebrechen wurden überhaupt nicht berücksichtigt. Die Assentierung in dieser Form ging bis in die Nachmittagsstunden vor sich und erst als bis die Zahl von 1000 erreicht war, wurde die Assentierung abgebrochen. Nach der Assentierung wurden wir auf Lastwagen verladen und wurden auf den Außenbahnhof in Mährisch-Ostrau geführt. אתה היית בין מנהלי הטרנספורטים? Waren Sie einer von den Transportleitern? כן. ובכן הגעתם לתחנת הרכבת. בחלק החיצוני אתה אמרת. לאוסנבאנהוף. Wann sind Sie in die... wann sind Sie gekommen? Sie kamen zum Außenbahnhof. Und wurden dort in Personenwagen einwagoniert, ושם הוטענו בקרונות נוסעים. die blombiert wurden. אשר הוחתמו. Wir blieben unter Bewachung der SD bis zum Morgen des 18. auf dem Außenbahnhof in den Waggons. נשארנו בקרונות בתחנת הרכבת החיצונית במשמר ה-SD עד ליום ה-18. Und am 18. in der Früh setzte sich der Zug in Bewegung. ובבוקרו של יום ה-18 החלה הרכבת לנוע. זאת הייתה רכבת עם כמה יהודים? War das eine Eisenbahn mit wie vielen Juden? 1000 Juden aus Mährisch-Ostrau. 1000 יהודים ממורבסקה אוסטרבה. לאן הלכה הנסיעה? Die erste Station, in die wir kamen, war Krakau. התחנה הראשונה אליה באנו הייתה קרקוב. Ich will hinzufügen, dass wir vom Tage vom 17. Früh kein Wasser mehr bekamen. Und als uns die Bevölkerung in Krakau Wasser reichen wollte, wurde sie von der SD mit Peitschen vertrieben. ברצוני להוסיף כי מבוקרו של יום ה-17 לא קיבלנו מים, וכאשר רצתה האוכלוסייה בקרקוב להגיש לנו מים, הם גורשו על ידי אנשי ה-SD בשבטים. In Krakau trat das erste und letzte Mal die sogenannte Transportleitung in Aktion. Und zwar wurden wir aufgefordert, das Geld von den einzelnen Juden abzusammeln. בקרקוב נכנסה מה שכונתה הנהלת המשלוח בפעם הראשונה והאחרונה לפעולה, ונדרשנו לאסוף את הכסף מאת היהודים. Und auch alle Personendokumente. ועם זאת, את כל המסמכים האישיים. Das Geld und die Dokumente haben wir der Gestapo abgeliefert. את הכסף ואת המסמכים מסרנו לידי הגסטאפו. האנשים קיבלו תחליף לכסף שמסרו? Haben die Leute einen Ersatz bekommen für das Geld, das sie Wir abgeliefert haben? bekamen im Lager das Geld in Zloty. במחנה הוחלף לנו הכסף בזהובים. זלוטי. כן. מתי עזבתם את תחנת קרקau? Wann Wir haben fuhren noch Sie in die derselben Station? Nacht weiter und kamen am 19. Oktober um die Mittagszeit in eine Station mit Namen Nisko. הוספנו לנסוע והגענו ב-19 באוקטובר בערך בשעות הצהריים לתחנה בשם ניסקו. איפה זה היה? ועובד אז. Nisko liegt diesseits vom San auf der Strecke von Krakau-Rzeszow nach Lublin. ניסקו נמצאת מעבר מזה של נהר סן במסילה מקרקוב לז'שוף לובלין. כן. In Nisko erhielten wir den Auftrag, Waggonleiter, Baumeister und Ingenieure aussteigen.
בניסקו נתקבלה ההוראה, מנהלי הקרונות, בנאים ומהנדסים לרדת. Da die Waggons blombiert waren, mussten wir durch das Fenster aussteigen. בהיות הקרונות מוכתמים, נאלצנו לצאת דרך החלון. Auf dem Bahnhof in Nisko wurden wir von einer Gruppe SS-Offizieren empfangen. בתחנת הרכבת של ניסקו נתקבלנו על ידי קבוצת קציני SS. Einer von ihnen hielt uns eine Ansprache, אחד מהם נשא באוזנינו נאום, deren Wortlaut ich zwar nicht genau, aber sinngemäß wiedergeben kann. שניסוחו המילולי, אמנם אינני יכול למסור מילולית, אך בהתאם לתוכן. בבקשה. Ich möchte noch hinzufügen, dass mit dem Transport Überweisung Eichmanns mitgegangen sind. Jakob Edelstein, ברצוני עוד להוסיף כי עם המשלוח הזה הלכו לפי הוראת אייכמן, יעקב אדלשטיין, Dr. Murmelstein, Storfer, Grün, Richard Israel Friedman. כל אלה מאין באו? Edelstein kam aus Prag. אדלשטיין בא Jakob מפראג, Israel Friedman war zu der Zeit in Prag. יעקב ישראל פרידמן היה Die באותה שעה anderen kamen בפראג, aus Wien. האחרים באו מווינה. Die Ansprache lautete ungefähr circa 7 bis 8 Kilometer von hier jenseits des Saan hat der Führer den Juden eine neue Heimat zugesagt. הנאום היה בערך כזה, כ7-8 קילומטרים מכאן מעבר לסן, הבטיח הפירר ליהודים מכורה חדשה. Es gibt keine Wohnungen und es gibt keine Häuser. Wenn ihr bauen werdet, werdet ihr ein Dach über dem Kopf haben. אין דירות ואין בתים. אם תבנו, תהיה קורת גג מעל לראשכם. Es gibt kein Wasser. Die Brunnen in der ganzen Umgebung sind verseucht, es gibt Cholera, Ruhr und Typhus. אין מים, הבארות בכל הסביבה מלאי תחלואה, יש שם חולרה, Ruhr und Typhus. דיזנטריה וטיפוס. Wenn ihr bohren werdet und Wasser finden werdet, werdet ihr Wasser haben. אם תקדחו ותמצאו מים, יהיו לכם מים. Die Ansprache hielt, wie wir dann erfahren haben, durch Edelstein und Jakob Israel Friedman, Adolf Eichmann, der נאום uns זה am Bahnhof erwartet hat. נעשה כפי שנודע לנו אחר כך מפי אדלשטיין, אדולף אייכמן, אשר המתין לנו בתחנת הרכבת. Nach dieser Ansprache kam der Auftrag, die Waggons zu öffnen und die Juden aussteigen zu lassen. לאחר נאום זה נתקבלה ההוראה לפתוח את הקרונות ולתת ליהודים לרדת. Dann wurde gefragt, wer ist alt, wer fühlt sich schwach, wer fühlt sich krank, der möge zur Seite treten. לאחר זאת שאלו מי זקן, מי מרגיש עצמו חלש, מי חולה, יסור נא הצידה. Diese Gruppe musste ihr Gepäck nehmen und ich habe mich dieser Gruppe angeschlossen. על קבוצה זו היה לקחת את מטענה ואני הצטרפתי לקבוצה זו. Und ging zu Fuß nach dem neuen Bestimmungsort. והלכנו ברגל לעבר מקום היעד החדש. עברתם נהר? Haben Sie einen Fluss übergangen? Den Saan. את נהר סן. מה היה מצב הגשר? Was war der Zustand der Brücke? Brücke war eine Notbrücke. הגשר היה גשר לשעת חירום. עברנו את הסן, אני חושב שזה לא... עברנו את הסן, נכון? כן. כן? עברנו את הסן. Bei seiner Ansprache hat uns Eichmann mitgeteilt, dass es den Juden verboten ist, den Saan in entgegengesetzter Richtung zurück zu überschreiten. בעת נאומו הודיעו לנו אייכמן כי אסור על היהודים לעבור את נהר סן בכיוון המנוגד. Unterwegs brachen einige Leute zusammen, nachdem das Gepäck für sie zu schwer war. בדרכם התמוטטו כמה אנשים הואיל והמטען היה כבד Und מדי לגביהם. trotzdem bereits Wagen mit Baumaterial unterwegs waren, war es uns verboten, das Gepäck auf die Wagen zu laden. ולמרות שכבר היו בדרכם קרונות או רכב, על כל פנים,
עם חומרי הבניין, אסור היה לנו להעמיס מטען זה על הרכב. Ungefähr in der Hälfte des Weges wurde uns gestattet, das ganze Gepäck auf einer Wiese zu deponieren. Wir gingen ohne Gepäck weiter und wurden zum neuen Bestimmungsort geführt. באמצע הדרך בערך הותר לנו להפקיד את כל המטען על מדשאה והוספנו ללכת ללא מטען. כן. Der neue Aufenthaltsort war ein Hügel, auf dem zwei kleine Bauernhütten standen. מקום שהותנו החדש הייתה גבעה, על גביה ניצבו שני צריפי איכרים קטנים. Das war alles, was sich dort befunden hat. היה זה הכל מה שנמצא שם. Nachdem wir oben angekommen waren, wurde eine Gruppe zusammengestellt, die wieder heruntergehen musste, um das Gepäck zu holen. לאחר הגיינו שמה, הורכבה קבוצה עליה היה לחזור ולרדת בכדי להביא את המטען. Das Gepäck wurde auf Wagen verladen, die Pferde wurden ausgespannt, die Juden wurden vor den Wagen gespannt und mussten die Wagen bis auf das Lager heraufziehen. המטען הונח על גבי עגלות, הסוסים הותרו, היהודים נרתמו והוכרחו לגרור את העגלות עד למעל המחנה. Während dieser Zeit sind die ersten Wagen mit Baumaterial angekommen und es wurde der Auftrag erteilt, in erster Linie einen Zriff für die Bewachungsmannschaft zu bauen. במשך הזמן הזה הגיעו העגלות עם חומרי הבניין וניתנה ההוראה לבנות בראש ובראשונה צריף עבור צוות המשמר. כן. In den Nachmittagsstunden begann es zu regnen und wir waren auf dem freien Feld. בשעות אחר הצהריים החל גשם יורד בהיותנו מצויים בשדה הפתוח. Gegen Abend erschien Eichmann auf der Plattform. לפנות Auf dem Plateau. Auf dem Plateau. לפנות ערב הופיע אייכמן על גבי הרמה. Währenddessen haben wir bereits einen Dienst eingerichtet, um aus einem Dorf, das ungefähr 2 Kilometer entfernt war, Wasser zu holen. בינתיים כבר הסדרנו שירות להבאת מים מתוך כפר שבמרחק 2 קילומטרים בערך. Und eingedenk der Warnung, dass das Wasser verseucht ist, wurde auf einem Kessel notdürftig Wasser gekocht. ובזוכרנו את האזהרה על תחלואת המים, הורתחו המים באופן ארעי בתוך דות. Das war das erste Wasser, das wir seit dem 17. Früh zu trinken bekamen. היו אלה המים הראשונים, אותם זכינו לשתות מאז ה-17. Die Nacht vom 19. auf den 20. verbrachten wir unter freiem Himmel. הלילה בין ה-19 ל-20 בילינו תחת כיפת השמיים. Am 20. in der Früh wurde wieder zum Appell gerufen. בבוקרו של ה-20 שוב נקראנו למפקד. כמה אז אתם הייתם? Wie viel מקום המחנה? Ein Teil der 1000 Leute, bis auf die Gruppe, die unten geblieben ist, in Nisko, um die Waggons auszuladen. חלק מ1,000 האנשים, זולת אותם אנשים אשר נשארו למטה בכדי לפרוק מהקרונות. כן. Beim Appell wurde wieder gefragt, wer ist über 40, wer ist Kaufmann, wer ist Advokat. בעת המפקד חזרו ושאלו מי מעל 40 שנה, מי הוא סוחר, מי עורך דין. Ungefähr 250 Leute wurden abgeteilt. בערך 250 אנשים הופרדו מעל היתר. Mussten ihr Gepäck nehmen und wurden von der Gestapo aus dem Lager herausgeführt. היה עליהם לקחת את מטענם והם הובלו על ידי הגסטאפו אל מחוץ למחנה. Auf unsere Frage, was mit den Leuten geschieht, wurde uns seitens des Lagerkommandanten Post erklärt. Die Leute werden in der Umgebung wohnen, bis ihr eure Häuser aufgebaut habt und dann werden sie zurückkommen. לשאלתנו מה יראה לאנשים, נענינו על ידי מפקד המחנה פוסט, האנשים יגורו בסביבה עד אשר אתם תחלו להקים את בתיכם, ואז הם יחזרו לגור כאן. כן. כן, מה בוגר? Wie wir später erfahren haben,
von Leuten, die im Dorf Pischnitzer geblieben sind, wurden sie circa 6 bis 7 Kilometer von der Gestapo geführt. Dann schoss die Gestapo in die Luft und teilte ihnen mit, wenn sich einer von euch im Umkreis des Lagers zeigen wird, wird er erschossen. כפי שנודע לנו לאחר מכן מאנשי הכפר פישניצה, הם הובלו על ידי הגסטאפו כ6-7 קילומטרים מהמחנה. לאחר מכן ירו אנשי הגסטאפו באוויר ואמרו להם, אם אחד מכם יעז להראות עצמו בסביבת המחנה, ייהרג. Während der Zeit begannen wir mit dem Bau einer Baracke für die ca. 600 verbliebenen Juden. בינתיים החילונו בהקמת צריף בשביל כ-600 היהודים הנותרים. Bis zum Abend hatten wir den Zriff fertig, עד לערב הצריף הושלם, mit Dachpappe gedeckt. כוסה Und das war die בקרטון Unterkunft מזופת. in der ersten Zeit für die 600 Häftlinge in Nisko. והייתה זו קורת הגג לתקופה הראשונה לעצירי ניסקו. כן. Eichmann kam in den ersten Tagen in das Lager. Ich selbst habe nicht mehr zugehört, weil ich mit Arbeiten beschäftigt war und verhandelte mit dem Lagerleiter und den Baumeistern und Ingenieuren wegen der Anlage der Bauten im Lager. אייכמן בא בימים הראשונים למחנה, אני עצמי לא האזנתי כי הייתי עסוק בעבודות ונסע ונטע עם מנהלי המחנה והמהנדסים. Gleichzeitig ging eine Delegation nach Lublin. בעת ובעונה אחת יצאה משלחת ללובלין. Soweit ich mich erinnern kann, bestand die Delegation aus Murmelstein, Edelstein, Dr. Oskar Singer und noch einigen Personen, die beim Gauleiter Globotschnik sich melden sollten. ככל שאני יכול להיזכר, הייתה משלחת זו מורכבת ממורמלשטיין, אדלשטיין, דוקטור אוסקר זינגר ועוד כמה אנשים עליהם היה להתייצב בפני הגאולייטר גלובוצ'ניק. Denn es hat ja geheißen, dass in diesem Revier unsere neue Heimat sein wird, wo wir uns ansiedeln können. כי נאמר הלא כי באזור זה תהא מכורתנו החדשה, בא עלינו להתיישב. אתם חשבתם שגלובוצ'ניק הוא אחראי מבחינה מנהלית על המחנה שלכם? Mährisch Ostrau. Zur Zeit, als dieses Unternehmen durchgeführt wurde, am 17. Oktober in Mährisch Ostrau, wie viele Juden waren damals in Mährisch Ostrau? Circa 7.000 bis 8.000 jüdische Seelen. בערך 7,000 עד 8,000 אנשים יהודיים. אתה הזכרת כמה פעמים את אייכמן בקשר עם הגירוש הזה לניסקו. Sie haben mehrmals Eichmann erwähnt im Zusammenhang mit der Vertreibung nach Nisko. Ja. כן. אתה רואה לפניך פה את הנאשם. Sehen Sie den Angeklagten? Ja. האם אתה יכול לזהות אותו בתור אותו Er war אייכמן jünger. עליו דיברת קודם? Er war jünger, er war in Uniform, der trug keine Brille. הוא היה צעיר יותר, הוא לבש מדים והוא לא הרכיב משקפיים. אבל זה היה אותו האיש? War das jetzt Selbe Mann. זה היה אותו האיש. טוב, תודה רבה, סיימת את עדותך. כן. ברשות בית המשפט, בהמשך להודעתי מאתמול, כשאמרתי כי הצעתו של הסנגור בדבר נסיעתו של שופט ישראלי למדינות חוץ לגבות שם עדויות, אמרתי כי עניין זה כרוך בשאלות מדיניות וביטחוניות. הוסמכתי להודיע לבית המשפט כי לדעתנו ההסדרים הקיימים להגשת עזרה משפטית בעניינים פליליים ולקבלתה של עזרה זאת מוסדרים על פי החוק והנוהג ואין צורך בהסדרים מיוחדים בנידון.
אין הממשלה רואה צורך ואפשרות לאט לאט, אדוני. כן? לבקש ממדינות חוץ להרשות לשופט ישראלי לגבות עדויות בתחומיה ולהשביע שם עדים בעניינים הקשורים במשפט זה. אני אומר שההסדרים הקיימים על פי חוק ונוהג מספיקים לגביית עדות, כן? הריני חוזר ומודיע כי כל הצעה מצד הסנגוריה להבאת עד כלשהו לשם השמעת עדותו בירושלים תיבדק לגופה ולפי נסיבותיה. כן הנני חוזר ומודיע כי בכל מקרה בו יבקש הסנגור כי עד כלשהו אשר עדותו נוגעת לעניין העומד להכרעה לפני בית משפט זה ושאין ברצונו או ביכולתו לבוא לישראל, אסכים לכך שהעד יוכל למסור דבריו אם בדרך של הצהרה בשבועה בכתב ואם בדרך של מתן עדות בפני שופט בארץ מגוריו של העד, והממשלה תפעיל למטרה זאת את ההסדרים הקיימים בנידון עם ארצות חוץ. באשר להצהרות בשבועה אשר ביקשנו הגשתן, יורשה לי להוסיף רק כמה משפטים. כן. בעקבות החלטת בית המשפט ללמוד מן הנוהג שהיה מצוי ומקובל במשפטי נירנברג, למה אדוני מתכוון? אני מתכוון לאותה החלטה שבית המשפט קבע כי יהיה מוכן לסטות מדיני ראיות באותם המקרים שהעדות המבוקשת נוגעת לעניין העומד להכרעה ושיש לה ערך כראיה. בעקבות החלטה מנחה זאת יורשה לי לבקש את בית המשפט כי ינהג כדרך שנהג גם בית הדין הצבאי הבינלאומי וגם בתי הדין הצבאיים האמריקניים. בית המשפט ימצא בכרך ה-15 של הסדרה הירוקה בעמוד 746 כי הצהרות בשבועה הוגשו ולא עוד אלא שהדבר קיצר בהרבה את ההליך
כי if affidavits had not been admissible, the tribunals would have been denied the statements under oath of many important witnesses to the facts. זה סיכום של העורך, כן? זה סיכום של העורך. And if all available witnesses had been required to testify before the tribunal, rather than to give their evidence through affidavits, the trials would have lasted much longer than they did, and fewer trials would have been held. נו, זה דבר מובן מאליו, אדם, שיותר מהר לקרוא הצהרה מלשמוע את העדות בעל פה. אבל אני מראה, אדוני, כי הדבר הזה נעשה, ונעשה בהרחבה, לא במקרה בודד, אלא במידה רחבה. עכשיו ירשה לי לבקש את בית המשפט לעיין באמור בקטע הנמצא בעמוד 747 באותו עניין, החלטתו של נשיא בית הדין הצבאי הבינלאומי, אשר קבע שהצהרות בשבועה הן קבילות לראשונה, ורק בשלב מאוחר יותר, אם בית המשפט מוצא שנוכחותו של העד היא בעלת חשיבות מכרעת, of extreme importance, the matter can be reconsidered. כן. בעמוד 841 ימצא בית הדין את הדיונים השונים אשר נעשו לגבי אפידייביטס, לגבי תצהירים, ואת החלטתו של השופט יאנג שכבר הזכרתי אותה, לקבל תצהירים בין אם המצהירים נוכחים בין אם לאו. בעמודים 754 ואילך נמצא הדיון על הצהרות של פפנברג, הטל ואחרים. בית המשפט ימצא התנגדות נמרצת של הסנגוריה. זה כבר הוזכר, לא? כן. כן, אני רק רוצה להפנות את תשומת ליבו של בית המשפט לכך ששם הוחלט כי הסנגוריה צריכה להגיש בקשה מיוחדת ולתת סיבות לבקשתה מדוע היא דורשת את הבאת העד לחקירת שתי וערב. בעמוד 765 נשיא בית המשפט אומר, אני קורא מהסדרה, The tribunal makes the same ruling in this case as in the case of Pfaffenberg, namely that the affidavit is admitted in evidence, but that it is open to defendant's counsel to make a motion in writing for the attendance of the witness for cross-examination and to state in that motion the reasons for it. איזה עמוד זה? 765 למטה. אותו הדבר נקבע בעמוד 764 לגבי פפנברג. כלומר, אין חקירה נגדית בגדר זכות, אלא בגדר רשות כאשר מסבירים את הסיבות המצדיקות אותה. ובסיכומו של דבר, אני מבקש לקבל את התצהירים, והיה אם בית המשפט יווכח בשלב מן השלבים, שאין הוא יכול להסתמך על התצהירים האלה. כי אז אפשר לבדוק את השאלה מחדש. אפשר גם, כפי שקבע נשיא בית הדין הצבאי הבינלאומי באותה פסקה בעמוד 747. סליחה, מר האוזנר, מה שאדוני אמר עכשיו, זה לא מקובל אצלנו, הלא. אם עדות או ראיה נתקבלה, היא נתקבלה. האם הוא מסתמך שם על משהו שקרה בנירנברג? כן, בוודאי. בוודאי. אני שוב מאזכר את הפסקה של נשיא בית המשפט הצבאי הבינלאומי בעמוד 747. If at a later stage the tribunal thinks the presence of the witness is of extreme importance, the matter can be reconsidered. לא, אדוני אמר עכשיו יותר, שאם בית המשפט ימצא בשלב יותר מאוחר שאי אפשר להשתמש בתצהירים האלו, הוא שוב יוציא אותם מן התיק. לא, עניין קבילותם או ההסתמכות עליהם ללא הבאת האנשים לחקירה יכול להיות תמיד נושא לשיקול חדש. לשון אחרת, הם קבילים כשאנחנו מבקשים לקבלם. מידת המשקל
החשיבות, הערך שבית המשפט ייחס להם הוא עניין לשיקול נוסף בכל שלב ושלב. יתרה מזו, אם בית המשפט יחשוב לאחר שיקבל ראיות נוספות בנידון, שבכל זאת ללא מתן שאלונים או ללא חקירת האנשים אין להסתמך על ההצהרות האלה, בית המשפט יוכל גם להתעלם מהן כליל או לכל היותר לייחס להן משקל מועט בלבד. בסופה של אותה פסקה אומר נשיא בית הדין הצבאי הבינלאומי, I add this, if the defense wish to put interrogatories to the witness, they will be at liberty to do so. כן, אפשר לעשות את זה פה? שאלונים? ודאי אפשר. אני מציע להגנה, אם היא עומדת על כך, שנחבר שאלון, נפנה אותו לחוץ לארץ, האדם יופיע ויענה על שאלון. בדרך של עזרה משפטית. בדרך של עזרה משפטית אשר הממשלה מתחייבת להפעיל בנידון. כן. לפיכך אני חוזר ומבקש לקבל את התצהיר. אולי ביחס לאוסטריה, אדוני וידא שגם לגבי אוסטריה אותה דרך פתוחה. אמרתי כבר, אדוני, אין לנו ניסיון בעניינים פליליים, אבל לפי כל האינפורמציה שבידינו לא יהיה קושי להשיג את העזרה המשפטית הזאת כדרך שהיא ניתנת על ידינו לממשלת אוסטריה. כן, דוקטור סרציוס, אדוני רוצה להעיר עוד משהו בשלב זה? Diese Nürnberger Regelungen waren reine Zweckmäßigkeitsmaßnahmen, um einer Hinauszögerung des Verfahrens vorzubeugen. Die Zeugen saßen meistenteils in 4 verschiedenen Zonen in Haft. Um nun zu bewerkstelligen, den Zeugen zu bringen, wäre sehr viel Zeit verloren gegangen. Man sieht es daraus, dass Fragebögen aufgestellt werden, die dem in Haft befindlichen Zeugen dann vorgelegt wurden. Das schien eine angemessene Regelung zu sein, wenn nicht besondere Gründe vorlagen. הסדרי נירנברג היו פעולות תכליתיות שהיו מוכוונות נגד השהיית ההליכים. העדים היו במעצר ב4 אזורים שונים והבאתם הייתה, משמעות הבאתם הייתה איבוד זמן רב. אפשר לראות זאת מתוך שאלונים שהוגשו להם כדי לחסוך זמן. Ich bin der Ansicht, dass hier diese Notlage nicht vorliegt und habe die Überzeugung, dass das Gericht mit großer Sorgfalt prüfen will und dazu bereit ist. אני בדעה כי הכרח זה אינו קיים כאן, ואני סבור כי בית המשפט רוצה לבדוק את הראיות בקפדנות יתרה ושהוא מוכן לכך. Ich glaube aber, dass nach den ersten Ausführungen des Herrn Generalstaatsanwalts es zunächst gar nicht akut wird. Denn er sagt, ich bin bereit, jedes Gesuch zu prüfen, wenn es vorgelegt wird. Ich will ja keine theoretische Entscheidung, sondern eine Entscheidung für jeden Fall. Ich hätte nur Aufklärung über ein Wort, was er gesagt hat. Er sagte nämlich, wenn ein Zeuge nicht erscheinen will oder kann, worauf sich das Können bezieht, dass er hier nicht erscheinen darf, dass daher das Nichtkönnen besteht oder weil er etwa krank ist oder nicht kommen kann. Darüber hätte ich gerne eine Erklärung. אולם אני סבור כי בדברים הראשונים בית המשפטי זה לא יעלה כלל, כי הוא אמר כי הוא נכון לבחון כל בקשה המוגשת וכי אין הוא מעוניין בהכרעה עיונית אלא בהכרעה לכל מקרה ומקרה. הוא אמר אם עת אינו רוצה או אינו יכול להופיע, ויכול או האי יכולת מתייחסת בין שאינו רשאי, בין שהוא חולה או מנוע אחרת, והייתי מודה על הבהרה בעניין זה. אדוני מוכן להוסיף משהו כן, לשם בוודאי, הבהרה? בוודאי. אני מוכן לומר כך, כל עד אשר יש בפיו
עדות שיכולה לסייע לבית המשפט בהכרעת הדין, כלומר שהיא נוגעת לעניין, שהיא רלוונטית, ושמאיזה סיבה שהיא, או מפני שלא יקבל אשרת כניסה לארץ, או מפני שהוא חושש לבוא, פן יועמד פה לדין, לא יוכל או לא ירצה לבוא. או אפילו אם אי היכולת היא מחמת חולשה או זקנה או שאינו יכול לנוע בדרכים. בכל מקרה כזה, סיבה שהיא, ובלבד שהעדות נוגעת לעניין, נהיה מוכנים להפעיל את הסידורים שהזכרנו. כן. עוד משהו? Ich habe keine Übersetzung bekommen. מה קרה פה? אז אולי תתרגם לו את זה רשמת משהו? לא, אני לא רשמתי ממש. Es wurde wahrscheinlich nur an dem anderen Apparat übersetzt. כן, אולי אדוני יסביר לו את זה בגרמנית. Oder wenn Sie Bedenken haben, dazu kommen wir ein Visum bekommen. Oder wenn Sie ein Visum bekommen. כן. Ich bin informiert worden, dass es also zunächst von dem Willen der Zeugen abhängt, dass sie nicht kommen können, also Krankheit, aber auch wenn sie kein Visum bekommen. מאיזו סיבה שהיא? סיבה התלויה בהם או סיבה התלויה באחרים? ככה הבנתי את היועץ המשפטי. נמסר לי כי לפי שעה תלוי הדבר ברצון העדים, או שהם חולים או שאינם מקבלים אשרה. Ich möchte dazu sagen, wenn das Gericht den Fall geprüft hat, den Antrag geprüft hat und hält den Antrag für wesentlich, ich glaube, dass dann auf Empfehlung des Gerichts wohl ein Visum erteilt werden würde. Das würde die Sache bereinigen. אני סבור כי אם בית המשפט קיבל ובדק בקשה ומצא כי היא חשובה, כי לפי הוראת בית המשפט אפשר היה לתת אז אשרת כניסה, ודבר זה הלא היה מסלק את העניין, מסדיר את העניין. טוב, אני מבין שבזה הסתיימו הטענות בעניין זה, וכפי שהודעתי כבר קודם, ניתן את החלטתנו על כך מחר בבוקר. יש לנו עוד 4 דקות, מר בר-אור, אפשר לנצל אותן למשהו? מועיל? יש לו משהו... אני הייתי רוצה, אם מותר לי, להפנות את תשומת לב בית המשפט אחרי העדות ששמענו כרגע לפסקה מסוימת בעדותו של ויסניצלי שבינתיים מתקבל כתו 85. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page 1 story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen.
que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.